מחאת קיץ 2011, שרבים מספידים אותה, הביאה לשינוי תפיסה רחב וכיף בציבוריות הישראלית. האקדמיה העממית שהתכנסה בין האוהלים, השיחות, ההרצאות ובעיקר ההבנה שהשקר הנאו-ליברלי, לפיו יש להשאיר את הכלכלה בידי בעלי ההון, והם כבר ידעו מה לעשות עם הכסף, כבר לא עובד על אף אחד. באופן טבעי, אחד הפתרונות המרכזיים ששבו ועלו היה הפתרון הקואופרטיבי, להחזיר את האחריות לידיים שלנו, לכן גם שם הכנס הזה. לא עוד הסתמכות על השלטון, לא עוד הסתמכות על בעלי הון ובכלל על מישהו אחר. הכלכלה נמצאת בידי העובדים, נמצאת בידי הצרכנים, אם רק נחליט שאנחנו מתאגדים ומייצרים מהם כוח כלכלי שפועל לטובתנו. אז אנחנו כאן תנועה חדשה שרוב חבריה, לא כולם, רוב חבריה צעירים, אבל הרעיון הקואופרטיבי בישראל לא נולד בקיץ 2011 כמובן. מדינת ישראל קמה על קואופרטיבים. יותר מ-2,200 קואופרטיבים היו כאן ב-1948, כמעט בכל תחומי החיים. הם היוו זרוע של המדינה בשנותיה הראשונות לעשות צדק חברתי וכלכלי, וזה לא פלא שעד אמצע שנות ה-60 ישראל הייתה המדינה המערבית שבה הפערים הכלכליים הם הנמוכים ביותר. אז גם היום אנחנו בסי, רק בסי הפערים. קואופרטיב, למי שעוד לא בטוח שהוא יודע, הוא מיזם כלכלי שנועד לקדם את המטרות הכלכליות, החברתיות והתרבותיות של חבריו. הוא קודם כל מיזם כלכלי, עצמאי ובר קיימה. הוא בבעלות חבריו, כלומר אין בו איזה בעל מניות חיצוני שהעסק עובד כדי למקסם עבורו רווחים. הוא כמובן מנוהל באופן דמוקרטי. הרבה דיברנו מאז קיץ 11 על יוקר המחיה בישראל. אנחנו יוצאים לרחובות גם עכשיו מדי שבוע נגד המדיניות של הממשלה, של הממשלה החדשה, שמעדיפה את הטייקונים ואת בעלי ההון על פני ציבור האזרחים, על פני ציבור העובדים. ואנחנו גם עומדים עכשיו עוד בפני תקציב שעוד יראה את המצב של רובנו. ציטוט קצר. את הקואופרציה הצרכנית ראיתי כזרוע נוספת לאיגוד המקצועי. אנחנו צריכים לאפשר לציבור הפועלים להוציא את כספו בצורה הטובה ביותר מבחינת איכות המוצרים ובצורה החסכונית ביותר. את הדברים האלה אמר רפאל מרינוב, אחד המייסדים של הקואופרטיב הצרכני הראשון שהוקם במקום העבודה בפלסטינה, בית החולים הדסה בירושלים, קואופרטיב צרכני לפועלים, לעובדים, ב-1939. לימים הוא הפך להיות המייסד והמנכ״ל של המשביר לצרכן, שנתן פתרונות רחבים בשוק הצרכנות בישראל, וגם סבא שלי. והדברים שהוא אמר לפני הרבה מאוד שנים נכונים בדיוק באותה מידה גם היום, כי הקואופרטיב הצרכני מאפשר לנו כצרכנים לקבוע מה אנחנו רוצים לקנות במקום מה רוצים למכור לנו, ובמחיר הנמוך ביותר שמאפשר לנו לקיים את העסק, אבל לא רק במחיר הנמוך ביותר, אנחנו לא קבוצת רכישה. קואופרטיב הצרכני מאפשר לנו כצרכנים לדעת שאנחנו צורכים מוצרים מבלי לתת את ידינו לניצול, מבלי לנצל עובדים כי הקואופרטיב ישלם שכר הוגן לעובדיו, מבלי לנצל את הגורמים השונים בדרך, כי אנחנו פועלים בדרך של סחר הוגן, ואנחנו פועלים בדרך של הגנת הסביבה, תוך העדפת מוצרים מקומיים שנקנו ישירות במידת האפשר מהיצרנים. לצערנו, רוב הקואופרטיבים העירוניים שהיו כאן בעבר חדלו מלהתקיים, מיעוטם עדיין קוראים לעצמם קואופרטיבים, אבל לא פועלים בהתאם לעקרונות התנועה הקואופרטיבית, והם רק עושים שימוש לרעה בשם. אבל בשנתיים האחרונות, וגם קצת לפני זה, בעיקר מאז קיץ 11, אנחנו עדים לפריחה אדירה של קואופרטיבים. ממיפוי שעשינו לאחרונה בברית עולה שיש היום למעלה מ-20 קואופרטיבים צרכניים שפעילים ברחבי הארץ, חברים בהם יותר מ-1,000 משקי בית. אבל לא רק צרכנות.
שוק העבודה בישראל 2013 הוא מופרט והוא פוגעני. העסקה הקבלנית היא בהיקף הכי גבוה בעולם המערבי. רבים מועסקים כפרילנסרים, כלומר כעובדים חסרי זכויות וחסרי כוח. קואופרטיבים של עובדים מאפשרים לנו לשנות את המצב, מאפשרים לחברים לייצר מקומות עבודה הוגנים ובני קיימה. יש לנו, ומי שמנהל לנו את כל ההגברה וכל העניינים הטכניים של היום הזה, קואופרטיב שומעים חזק. קואופרטיב הגברה ותאורה שמאוד מאוד מצליח. בעקבותיו אנחנו רואים בשנתיים האחרונות התארגנויות של עובדים סוציאליים שרוצים שיפסיקו לנצל אותם על ידי החברות שאליהן הפריטו את מדינת הרווחה בישראל. יש לנו התארגנות של מטפלים אלטרנטיביים, יש לנו התארגנות של יועצים ארגוניים, יש לנו שתי התארגנויות של אנשי מחשבים, של אנשי תוכנה. כולם החליטו שהם לא רוצים להיות יותר חלק ממנגנון שמנצל את עבודתם לשם מקסום רווחים לאחרים, ויצרו לעצמם אלטרנטיבה תעסוקתית המתאימה לבני אדם, לא לעבודה של 14 שעות ביום כי זאת התרבות הארגונית בהייטק, אלא לייצר מסגרות שבהם אפשר לעבוד ולהתפרנס בכבוד תוך שמירה על זכויות עובדים ועל חייהם הפרטיים. ולא רק צרכנות ולא רק עובדים, יש לנו כמובן את הבר קיימה. פאב, מסעדה טבעונית, מרכז פעילות אקטיביסטי, שמהווה היום את אחד המוקדים המרכזיים לפעילות של צדק חברתי. וההצלחה שלו הביאה לפתיחה, לאחרונה, של חברותה, בית קפה קואופרטיבי ומרכז פעילות בקריית שמונה. אמרנו כבר בצפון יש לנו אימפריה קואופרטיבית. בעקבותיהם היום הם מוקמים מסעדה טבעונית קואופרטיבית בקריית טבעון ופאב במרכז פעילות בשכונת בת גלים בחיפה. הם גם פה, לא? ומעבר לזה יש לנו כמובן את אופק שהולך לייצר לנו אלטרנטיבה לשוק הפיננסי בישראל, שהולך להקים לנו בנק, ואנחנו נשמע על זה לא מעט עוד בהמשך. אז הכוח הגדול של הקואופרטיבים הוא בחיבור שבין הכוח הכלכלי של הקבוצה לבין המעורבות של חבריה, המחויבות הדמוקרטית, לקיחת האחריות. הכוח הכי חשוב של חברה דמוקרטית הוא במחויבות של חבריה, בידיעה שלהם שהם יכולים להשפיע על סביבתם. ההתארגנות הקואופרטיבית היא הדרך הכי יעילה לגרום לאנשים להיות מעורבים ולקחת אחריות לפחות על מרכיב אחד בחיים שלהם ובעקבות זה על החברה כולה. אז ברית הקואופרטיבים לצדק חברתי, כלכלי וסביבתי, אני יודעת שזה ארוך, קמה במטרה לקדם את הרעיון הקואופרטיבי, לקדם חקיקה שתאפשר לקואופרטיבים להתמודד בשוק העבודה. אנחנו מקדמים בימים אלה הצעת חוק שתעדיף התקשרות עם קואופרטיבים של עובדים על פני קבלני שירותים. אנחנו מקדמים רגולציה שתתאים לשוק כלכלי של קואופרטיבים מודרניים. הברית מסייעת להתארגנויות חדשות להתארגן. זה לא פשוט, זה לא טריוויאלי. צריך להבין מה הקבוצה רוצה להשיג. האם הקואופרטיב הוא באמת הדרך שלה להשיג את המטרות הקונקרטיות? צריך לבנות תוכנית כלכלית בת קיימה, לייצר מסגרת שתאפשר להתמודד עם קשיים ועם כשלים, מסגרת שלא תתמוטט ברגע הראשון שיהיה איזשהו אימות, ברגע שייכנס השקל הראשון ויתקיים ויכוח קשה והוא יגיע, הוא תמיד מגיע. הברית עוסקת בחינוך לקואופרציה, כי כאמור זה לא טריוויאלי, וביצירת שיתופי פעולה בין קואופרטיבים, הכל על ידי החברים שהם חברי קואופרטיבים שונים שמבקשים למנף את הכוח הכלכלי האזרחי שיצרנו כאן. צריך להגיד את זה, מאז קיץ 2011 ההתארגנויות האלה מתרבות משבוע לשבוע, אנחנו מקבלים בממוצע שתי פניות חדשות כל שבוע.
ויש לנו הרבה שותפים למהלך הזה, שותפים מתוך התנועה, כמו המרכז לפיתוח קואופרטיבים בנגב, והמרכז לפיתוח קואופרטיבים בצפון, שהוקם בפלך ועומד בראשו, עמית פרידמן מזרחי, חברנו היקר מאוד. ויש לנו הרבה שותפים שמסייעים. כאמור, רוב הקואופרטיבים החברים בברית קמו מתוך המחאה, מתוך המעלים ממש ומתוך קבוצות הפעילים. רוב הקואופרטיבים התל אביבים, כמו גם הברית עצמה, החלו את דרכם בבית העם, שהיווה את מרכז הפעילות העיקרי של התארגנויות המחאה אחרי פינוי האוהלים, ויחזור להיות מוקד מרכזי עם פתיחתו מחדש של בניין חדש. זאת הזדמנות להודות למנכ״ל בית העם, אירן גריל, שעזר לנו לאורך כל הדרך. קיבלנו ואנחנו מקבלים סיוע מגורמים שונים בחברה האזרחית. כי אמנם אנחנו מאמינים בכוח כלכלי עצמאי, אבל כדי לבנות כוח כזה, בלי שיש מאחורינו בנק אופרטיבי, זה ממש לא פשוט. אז בשלב הראשון, עד שנוכל להיות עצמאים לגמרי, אנחנו צריכים עזרה ואנחנו מקבלים אותה בשמחה משותפים לדרך. כיוון שאנחנו עוסקים בחיזוקם והצמחתם של ארגונים לשינוי חברתי, למען צדק חברתי, דמוקרטיה, זכויות אדם וכו', האם התארגנות קואופרטיבית זה אסטרטגיה לשינוי חברתי? זאת השאלה ששאלנו את עצמנו, והיא לא טריוויאלית. ומצאנו, וכשחשבנו ולמדנו והתחבטנו, אמרנו, כן, יש לפחות שני עקרונות מאוד מאוד חשובים שמבחינתנו הופכים את ההתארגנות הקואופרטיבית לאסטרטגיה לשינוי חברתי. העיקרון הראשון, שיש פה אלטרנטיבה, וזה לא משנה אם היו פה קואופרטיבים פעם, אבל זאת התחדשות. אלטרנטיבה לשיטה, אלטרנטיבה לחשיבה, אלטרנטיבה שמציעה גם תפיסה כלכלית חדשה, כלכלה סולידרית, כלכלה שמבוססת על ערכים שאנחנו מאמינים בהם, של צדק חברתי, של הוגנות, של ערבות הדדית. תפיסה כלכלית שלא אומרת זאת עוגה שעובדת על zero sum game, אם לי יש אז לך אין, אלא משהו שיוצר שותפות, שיוצר איזשהו שלם יותר גדול מכלל חלקיו. וזה בהחלט בשבילנו אסטרטגיה לשינוי חברתי. ההתנהלות הכלכלית אמורה להיות מיטיבה, אמורה להיות טובה, אמורה להיות מכילה ולא מדירה. ואלה ערכים שאנחנו מאמינים בהם, ולכן מבחינתנו העובדה יש כאן אלטרנטיבה שבנויה על תפיסה אחרת, על ערכים אחרים, אותם ערכים שאנחנו מאמינים בהם. העיקרון השני, שחשבנו שעושה את זה אכן לאסטרטגיה לשינוי חברתי, זה שהקואופרטיב או ההתארגנות הקואופרטיבית מתנהלת על פי ערכים דמוקרטיים, ודמוקרטיה או נגיד השאיפה והמאבק לחיזוק בשנים האחרונות גם להגנה על הדמוקרטיה, היא ב-DNA של הקרן החדשה לישראל. ובאמת הקואופרטיב בנוי על שיתוף ציבור, על בכלל על שותפות, על שוויון, על התנהלות דמוקרטית, וזה לא מובן מאליו, ובשבילנו זה ערך מאוד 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 חשוב. הדמוקרטיה גם קשורה בחשיבה ביקורתית, בתחושה של האזרח שהוא יכול להשפיע, שיש לו אחריות, והוא יכול לקחת חלק במה שקורה. אני חושבת שכל הדברים האלה מגולמים בקואופרטיב. עכשיו, תשמעו, אנחנו יודעים שזה לא קל. כל מי מאיתנו שעוסק בתהליכים קבוצתיים, בתהליכים של שיתוף ציבור, יודע כמה סבלנות וכמה אנרגיה צריך להשקיע כדי שזה יעבוד, ולפעמים זה מתנגש בערכים של לעשות מהר ולעשות יעיל, וצריך לבדוק שזה לא יפעול במקצועיות. אלה אתגרים שאנחנו מכירים אותם לא רק בהתארגנות הקואופרטיבית, אבל בוודאי ובוודאי פה, וזה אתגר גדול לתנועה. אנחנו גם יודעים שקואופרטיב לרוב הציבור, הקונוטציה שלו היום היא לא בהכרח חיובית. היא יכולה לסמל משהו או ישן מצד אחד, שעבד עליו קצת הכלח וצריך להכניס לו תוכן חדש, במקרים אחרים זה קומוניסטים, זה. זאת אומרת, יש כאן גם איזשהו אתגר בלצק תוכן ודימוי חדשים לתנועת ההתעוררות הזאת. ואני לא חושבת שזה עניין פיארי, אני אישית מאמינה שאם ניצור פה מוצר איכותי וטוב וחזק,
הוא ידבר בעד עצמו. ואני חושבת שאולי אפילו לנו, לארגוני השינוי החברתי, זה איזשהו אתגר לחשוב, אולי חלק מאיתנו יכולים להתארגן כקואופרטיבים. ליצור הכנסות עצמיות, לחשוב איך מתנהלים בדרך אחרת. ואני רוצה לסיים ולהגיד ש... והזכיר לי, כשחשבתי על מה אני הולכת להגיד פה, הזכיר לי איזשהו משהו שקראתי מתורגם מספרדית, שאומר ככה, יש אנשים כשקר להם, הם מחפשים מעיל. ויש אנשים כשקר להם, הם מדליקים אש, מדליקים מדורה, שיכולה לחמם גם אנשים אחרים, יכולה לשתף גם אנשים אחרים. אני מקווה שאנחנו הולכים להדליק פה הרבה הרבה מדורות מוצלחות. שיהיה כנס מוצלח. ההתארגנות הקואופרטיבית אינה קומה גבוהה יותר בעצם של ארגוני החברה האזרחית ושל החברה הדמוקרטית. אנו שותפים בפרויקט של האיחוד האירופי, Civil Society Acting Beyond Borders. מטרת הפרויקט, העצמת ארגוני החברה האזרחית והעצמת המעורבות הדמוקרטית האזרחית בישראל וברשות הפלסטינאית. מתוך אמונה שככל שהמרכיבים האלה יתחזקו בתוך כל חברה פנימה, יקרב הדבר את סוף הסכסוך. ההתארגנות הקואופרטיבית, גילינו, אינה בדיוק הכלי שעושה את כל אלה. היא מחזקת את הדמוקרטיה ברמה האישית. היא מחזקת את המעורבות האישית ונותנת לפרט איתנות כלכלית המאפשרת לה או לו להיות מעורבים באופן מעשי בחברה. על כן, העמותה לחינוך מתקדם שמחה על שיתוף הפעולה עם הברית. אותם עקרונות של ברית הקואופרציה הבינלאומית מנחים את פעילותנו. חברות וולונטרית, קבלת כל חבר ללא קשר לדת או מגדר, ניהול דמוקרטי, שוויון, אוטונומיה לפעולה וכמובן ערבות הדדית. כנציגה של העמותה לחינוך מתקדם על שם מאיר יערי, השותפה יחד עם ה-Future World Center בקפריסין ועם the Palestine Dialogue Center, אני רוצה לברך את באי הכנס ולהודות לברית ולעומדת בראשה יפעת, על כך שבחרה לראות בנו שותפים לכנס חשוב זה. כולי תקווה שכנס זה יהווה רק שלב ראשוני בהתעצמותה של המגמה הקואופרטיבית בישראל. אז להדליק את האש לעכשיו. אנחנו מערכת שמקיימת את העקרונות הקואופרטיביים לאורך הרבה מאוד שנים. עשינו לא מעט טעויות, שילמנו מחירים כבדים למדי, אבל אנחנו מדברים את השפה. וברגע שזיהינו את ההתעוררות הזאת, יצרנו קשר עם הנוער, אמרנו חבר'ה, מה שאתם עוד לא למדתם, אנחנו כבר שכחנו. כל סיוע שתרצו, ברמה של ראיית חשבון, של ייעוץ משפטי ושל קשרים עסקיים, אנחנו לרשותכם, ואני ממש גאה שאנחנו שותפים גם בעזרה להפקת האירוע הזה. The onset of the global financial crisis has led to a resurgence of interest in the cooperative model in the last couple of years. And with the near collapse of the financial sector, a new interest in cooperative banking, a fairer, more transparent way of providing credit and managing funds has arisen. So I want to begin with Dr. Grunewald, if you could tell us, please, what it means to be a cooperative bank. So that's about Rabobank. We distinguish it from other banks. As I told you, we're not listed, and we have a different structure, different orientation. Don't aim at maximizing profits. We have other goals as well, not just economic goals, but also social goals, to help to contribute to a sustainable development of the living areas of our members. That's in a nutshell, the Corporate Rabobank. It's true that Israel started with the cooperative movement. You know, Bank Hapoalim, the famous bank, was essentially an association of a few people that get together to get credit and loans. But the question is first, what led to the disenchantment with the cooperative movement? It's very simple, because the difference between mice and men is the culture of memory. If there is no memory, people, men, are like mice. In the beginning, there was great idealism. People get together. And then came the key issue that always, for every organization, you have to deal with. Ownership and management. Who owns and who manages. In a very small group, for a very small operation, it's relatively easy. When you enlarge the size
of the operation. The conflict of human being that until the days of the Messiah, there's still many of us, you know, are possessed by our ego and we didn't listen neither to Rabbi Hillel or to Jesus or to the Buddha that we are one. The conflict emerges and sometimes you delegate to a board and to a management the power. This delegation over time in many places led to corruption, to lack of effectiveness, and then people say, this doesn't work, so we have to move out of cooperative and government failure and let privatization and the market do the thing. And then went to this period of privatization, and all of a sudden, as was introduced by Ifat, we turned into a situation where tremendous amount of money, we talk about the capital market, most money in the world, trillions of dollars, are our money, the pension funds. These are the money of the world, was turned for people that leverage them. They use this money, not so many people, either managers or owners to play with the pension fund, incredible game. And they led in a way to the movement back, what was started as benevolent capitalism in the West, to oligarchy capitalism. And now, given the social protest and the collapse of the legend that simple privatization without checks and balances work, people are coming back and say, okay, let's go back to cooperation. I'll share with you one thing. There was a period during my service in the World Bank that I was in charge of agricultural policies and agricultural credit of all the World Bank. And I led a discussion of the cooperative movement in the world, which two distinguished persons from Israel that many of you, the younger people don't know, but I know, Ms. Lapidot probably remember. I brought from Israel two people that were, both of them were part of the finest people that I knew in my life. One have to write the chapter on the Moshavim. How should I translate Moshavim? Please give me a translation. Asher. Towns, perhaps, small towns. It's not small towns. You see, Israel had all the form of cooperative, from the first kibbutz that everything was shared together, to different type of ownership and management, Moshav, Moshava, until the town. So Moshavim was, not everything was cooperative, to the kibbutz that everything was cooperative. The person that I asked to write the chapter about the kibbutz was Professor Pinchas Zussman Siko, war hero in Latrun in 48, war hero in Yom Kippur War, a humble professor that was the CEO of the Defense Ministry when people used to be in the civil service, such humble people didn't try for the next job. A distinguished professor. He wrote this part, and about the kibbutzim, there was somebody called Dani Rosolio, that he was the last chairman of Chevrat HaOvdim, of the Worker Corporation. He died from kibbutz Kabri. And in one sentence, since I want to conclude with the last point that I want to make, when I asked him what led to the tremendous crisis of the kibbutzim movement in Israel, Dame Green, the kibbutzim were viable, and then they went berserk. It was during the inflation period. And the two reasons that are, one, was uncontrolled, limited, mutual responsibility, because before, in the kibbutz movement, there was certain credibility, mutual responsibility, but then they enlarged it to all the kibbutzim. So there was what we call in economics the free rider. Many responsible kibbutzim, I don't care, the movement will take care of us. And this led to a total collapse. The second thing, Slicha Doron. Second thing was the values. One thing, the minute you don't put the ideal value of sharing and try to find all the economic incentive problem, it's over. You have to limited mutual responsibility.
הקיבוץ הדתי, the religious קיבוץ, for example, didn't fall during this period, and at the same time, you have to come with a certain sense that the value of cooperation, the ideal of sharing is the ideal. Otherwise, it's not going to work. You'll do all the incentive, who work, it doesn't work, the kibbutzim will fail. And here we come now to the crisis, and many young people, idealistic, like many sitting here, say, let's come back. And the key issue will come again. How do you create, and that's what I'm coming to learn, how do you create in a large group a sense of ownership and who manage it? Because that's what led to the failure. And as my position, that's my last system, because we talk about the capital market, and I'm so glad that Dr. Grunwald is here, and Dave Green, we found out very clear that Israel capital market, the banking market, is oligopolistic structure. There's two big banks that essentially control almost most of the credit in Israel, some smaller bank. Since no foreign bank will enter Israel for the major market, and I don't want to specify it, maybe during the Q&A, the only way to answer the request, the demand of 97% of the businesses that are small and medium scale, many of the people that don't get credit because the big ones are lending to their friend, the big ones, is to create a new system. As this new system, following the report of Dudu Zaken, the head of the regulatory function of the banking in the Bank of Israel, and we said together in the past, and I said with Mr. Fisher, the governor, have a couple of elements that if we can apply with your help in litigation, and the four elements that I see are the following, and here I conclude. One, we have to take the post office bank, which is not a bank, the post office authority, its branches are spread all over the country, more than any other bank. And since the post office authority is close to bankruptcy, they have a lot of problem, our chances today to create a social bank of some sort in a creative fashion that will be viable and not to take the post office bank and make it a private bank. Yes. Number two, we should create an internet bank that many people are talking about. Number three, I was a member of the World Bank. We had credit union, קבוצות אשראי. We pay very low management fee. We work together. This is the time to bring the credit unions back to Israel in a big way. Number four, I put an initiative for crowdfunding at the same time start also in the United States under Obama that allow entrepreneurs to ask people with small sum of money to get together and let the authority of Shmulik Hauser, the authority of the security exchange, let them function so we can really create different type of credit groups. And of course, the last issue is what do you do about big cooperative bank? And since I am in my position today, try to pull together the wisdom. The greatest wisdom is in Holland and other places, maybe in England, because still, and Mr. Schorer, France, because what we want to do is something that is viable, accountable, with appropriate monitoring and enforcement, and not come back to some of the old idealistic cooperative that started, and later some of them become corrupt and inefficient. So learn from history, learn from our neighbors, and change our capital market. Now, there's no doubt the banking sector in Israel is in dire need of competition. Question is, how does Ofek fit into this plan? And will Israelis go for a cooperative bank? I mean, what can it offer them? ראשית, הדבר המבדיל בין בנק קואופרטיבי לבנק ידוע ומקובל, זאת הבעלות על ההון. בבנק רגיל ישנו בעל הון וישנו לקוח, והם מנסים לחלק ביניהם
את הרווח או את תוצאות הפעולות. בבנק קואופרטיבי הלקוח הוא הבעלים והבעלים הוא הלקוח, כך שהניגוד אינטרסים הזה מתבטל, וזה בעצם ההבדל המהותי שמאפשר לבנקאות הישראלית, שמאפשר לבנק קואופרטיבי להיות שונה. מכיוון שהוא בבעלות הלקוחות, והלקוחות משתתפים באופן דמוקרטי ובאופן מלא בהחלטות ברמות שונות של הבנק, על פי כל המחקרים שנעשו בשלוש שנים האחרונות על ידי הבנק העולמי, מראים שהבנקאות הקואופרטיבית היא הבנקאות הפחות מסוכנת, היא הבנקאות היחידה שלא נפגעה במשבר האחרון, ושיעורי הסיכון שלה הרבה יותר נמוכים מהבנקאות האחרת. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אחוזים גבוהים מהבנקאות העולמית, אם זה קרוב ל-50% בקנדה, בין 25-35% באירופה, מעל 90 מיליון אזרחים אמריקאים משתמשים בשירותים האלה, כך שזה לא דבר מוזר. אבל רציתי להיפעת לדברי הפתיחה של ההערה. בנקאות קואופרטיבית, בכלל קואופרטיב, הוא כלי של מדינה ושל חברה דמוקרטית ושל כלכלה חופשית. הבנק הקואופרטיבי שלנו, אופק, הוא בנק אשר יהיה פתוח ליחידים, למשקי בית ולעסקים קטנים בלבד. הוא לא יטפל לא בעסקים גדולים, לא ביבוא ייצוא, אלא ייתן את השירותים הבסיסיים או את השירותים החיוניים ליחידים ומשקי הבית, שנושאים היום בעיקר נטל העלויות של המערכת הבנקאית. So the cooperative movement, which is inherently more cautious, why? Because of its ownership structure, because it is owned by ordinary people, and what's more, those ordinary people are represented and actually sit on the board. They don't allow the bank to engage in subprime mortgage issues. They don't allow their bank to do unethical investments or speculative investments. And so now, over the last 4 or 5 years, we have seen cooperative banks, credit unions across the world grow as the commercial, corporate and company sector has collapsed. So in those 5 years, the asset base of cooperative banks and credit unions has grown hugely. The number of account holders and deposits taken has grown hugely. And critically, they have continued to lend to individuals and to small businesses, whilst the commercial banks have been taking public money to recapitalize their own banks and failing to lend on to ordinary folk who need the money and small businesses that are going out of business and people are being made redundant. And there's this huge Move Your Money campaign in much of the world. On the 5th of November 2011, millions of North Americans, US and Canadian people, changed their banks from the commercial banks to the credit union sector. It was huge. The credit union movement had a massive influx, as did cooperative banks into their funds as a result of that one day, which was started by a single woman in California who put on her Facebook page, why is everybody paying this much interest to the commercial banks when my credit union is much cheaper and actually giving me a much better interest rate? And that spread virally, and millions of people changed them, and they started this campaign for Big Switch Day, as they called it. That campaign is now active elsewhere. I think that sort of example shows you just why cooperative banks are needed. In my country, the United Kingdom, we don't have a cooperative bank because by law, we are not allowed to have a bank incorporated as a cooperative. So we have something called the Cooperative Bank, which is a private bank, wholly owned by a cooperative, wholly owned by the cooperative group. So it operates as a cooperative. And in recent weeks, there's been some media speculation about the cooperative bank in the UK.
But that has now been allayed, or is being allayed, because the cooperative group that wholly owns it has said, there's no problem with the cooperative bank. We own it, we're investing in it, we will deal with its capitalization, which all banks are now having to deal with under new global rules. And the cooperative bank is now, commentators are saying, it's fine. The cooperative members are incredibly loyal. They will continue to support their bank. I saw the chairman of the bank last week and he said, you know, the week before was the biggest record week of transactions into the bank that we have seen, despite some negative publicity. So you see the difference between a cooperative bank and a commercial bank in just that example of what's happened over the last 5 years. So we see this continuing to grow, definitely. I want to ask, in Israel, there's a unique situation where cooperative banks don't only have to compete with the risk-taking of commercial banks or with the image as boring, but also with a monopolistic market structure. How can they deal with this? How can they win in a monopolistic structure? Israel banking structure is a duopoly. When Mr. Younes came to me in the past, when I was chairman of the finance committee, he just stepped down as he's a very successful bank manager as chairman of Bank Mizrahi, and said the solution for the banking problem of Israel, that if you allow us to put together Discount and Mizrahi as one bank, we'll have three big banks. And my answer was that there is no much difference between triopole and duopole. That's not the issue. Now, yes, private banks, and Mr. Schorer said that, don't want to come to Israel only for private banking. You can say it because of labor union, because of relation to government, because of many reasons. Therefore, at the moment, I don't see essentially the only competition that can take place is by taking other banks that will compete not on the big players so much. I don't know what is the plan of Mr. Schorer, but so many of, I say, the small scale, the businesses, the small people that are not allowed, by creating a different system that brings them in with the help of the government. And in that regard, what we have to learn is from the experience abroad. Because while we had a great experience in the initiation of this country, we have to see how cooperative banks in Holland, in France work, and how credit union in Washington and other work, and try to have a structure where the management and the ownership, because God knows the path to have, to hell is paved with great intention. I saw that in the past, because when it comes later to delegation, some people, you know where many of the Istadrut pension fund and others failed? Because people used to put some people there that didn't know much, and people do whatever they want. You know, we have to have both people that understand and people that are involved. And the issue of participation, monitoring and enforcement is the most difficult issue in human history. Therefore, we have right now, if Mr. Schorer will be successful soon as the cooperative bank, he has great responsibilities in front of his hand. Because God forbid that the first experiment of cooperative bank or social bank will fail, and people say, the hell to is only the old private way, which unfortunately led to taking most of our money, leveraging it without really accountability and responsibility. Can I just say what I heard with the grateful thanks to our interpreter, what that was said about the cooperative bank is that it's going to be an internet bank, that it's going to be a retail bank. Is that right? It's going to deal with individuals and small businesses. As both of those, an individual and running my own small business, I do all my banking on the internet. And I would say, through cooperative banks, by the way, and I would say, just look around the world. It's not just the Rabobank is hugely successful, and you've got good advisors in Rabobank. I would recommend them. But there's successful cooperative banks in Desjardins in Quebec, the fifth largest, safest bank in the world after the financial crisis is Desjardins in Quebec City. There are huge cooperative banks in France,
in Japan. Some of the biggest banks in the world are in cooperative banks are in Japan, but there are also huge credit union movements all over the world, all over Europe, all over the Far East. I was in a credit union in downtown Manila in the Philippines, where they were doing the most incredible things for their local community, supporting everybody in the local community through credit union banking. I went on a Saturday morning when their little credit union office was jam-packed with people, and they showed me out the window a seven-story building and said, that's the school for 450 secondary school children that we, the credit union, built for our members, and we pay for the teaching, we pay for the running of the schools through the credit union. They showed me the nursery in which the members, the children go and allow the women to get the first rung on the ladder. That's what community banking can do. And I believe it's absolutely vital that you carry on with this and succeed, because I'm sure you will. צריך להבין שהמטרה של הבנק שלנו והיעד המרכזי שלו וההישג הכי גדול שלו זה יהיה שיפור שוויון ההזדמנויות במדינת ישראל לכל האזרחים. אם כאשר מדברים על ריכוזיות, מדברים על כך שנאמר 2% מהאוכלוסייה מקבלים, גם פרופסור ברוורמן דיבר על כך, מקבלים 70% מהאשראי הבנקאי. זה אומר שמרבית האוכלוסייה בישראל, למטרות השונות, לעבודה, לחינוך, לבריאות, לתחבורה, לכל התחומים, היכולת שלה להתקדם, להתפתח, לצמוח, היא קטנה ביותר. ולכן אני רוצה, בתשובה לשאלה שלך, אני רואה את המיזם שלנו כסמן ימני של החברה בישראל. כלומר, אני מצפה שהבנקים האחרים ינסו להתחרות בנו וישפרו את התנאים, נאמר, בדומה למה שראינו בעולם התקשורת. בערכים של הבנק שלנו לא יהיו עובדי קבלן, כולם יהיו עובדים שכירים. חלק מהייעוד שלנו זה לסייע לגופים אחרים שירצו להקים בנקים קואופרטיביים לצמוח. אנחנו חושבים שיש מקום לכולם.